ו-66 ימים לבחירות כאמור, אורח המהדורה שלנו, יושב ראש תקווה חדשה, גדעון סער, שלום. שלום, ערב טוב, שבוע טוב. אז כבר שבוע שני, אני חושבת, ברציפות שאנחנו רואים באופן די ברור בסקרים אחרונים, את החיבור שאם אפשר לומר, הציבור כבר עושה, הקו הישיר הזה שהציבור עושה, בין ההצלחה במבצע החיסונים להתחזקות של נתניהו בסקרים האחרונים. כמה אתה מודאג מהמגמה הזאת, בהנחה שהיא באמת מגמה שתימשך, ואיך אתה מתכוון להתמודד איתה? לא הייתי ממהר להסיק מסקנות בפני עצמו די מגוחך שאדם שנמצא בשלטון 15 שנה, מהן 12 שנה ברציפות, ההישג שיכול לנופף בו הוא סוגיית החיסונים שבסופו של דבר נרכשו בכספם של אזרחי ישראל, בעוד שהוא מגלגל את האחריות על כל מחדלי הטיפול בקורונה בשנה האחרונה, על כל אדם אפשרי, כמו שהוא רגיל לגלגל אחריות בכל דבר ועניין. אני אומר לך, מיכל, מתוך הכרת הציבור, יש רוב בציבור שרוצה שינוי. יש רוב ברור בציבור שרוצה בהחלפתו של נתניהו, ולכן אני משוכנע מעל לכל ספק שנתניהו לא יהיה ראש הממשלה, הרי השידור הזה מוקלט, לא יהיה ראש הממשלה אחרי הבחירות הקרובות, ואנחנו נקים את הממשלה הבאה בישראל. ובכל זאת, כשאתה רואה את מגמת ההתחזקות, סקרים אחרונים מנבאים 32 מנדטים לליכוד בראשות נתניהו. היה סקר אחד כזה, זה לא סקרים, זה סקר אחד. אתם קצת יורדים בסקרים, 17 מנדטים. נכון שזה לא סופי, עוד יש לפנינו. אתה אומר, זה לא בגלל האירוע הזה של מבצע החיסונים. אז מה כן? איך אתה מנתח את ההתחזקות הזאת של הליכוד? אנחנו עלינו שבוע קודם, ירדנו במנדט השבוע, אני לא מייחס חשיבות אדירה, לא לעלייה ולא לירידה. הדבר החשוב הוא שהציבור יבין, מאחר שאני אומר, רוב הציבור מבין שאי אפשר להמשיך בהתנהלות הזאת, שבו הכל משועבד לאינטרסים האישיים של נתניהו. הכל. גם מבצע החיסונים? אנחנו שמענו, בשיחה הזאת עם השולמנים, שהבאתם חלק ממנה כאן, שבו כבר נתניהו הודיע שהקורונה נגמרה. שמענו התייחסות צינית לכל נושא הקורונה. כך וכך אני עולה מנדטים, כך וכך אני יורד מנדטים. נתניהו בכלל לא רואה אנשים, מאות אלפי אנשים, אולי מעל למיליון שנפגעו. הוא לא רואה אף אחד, הוא גם לא רואה שותפים. הוא רואה אך ורק את האינטרסים האישיים שלו. נתניהו הפך לאדם חסר גבולות וחסר מעצורים. זאת חובה לאומית להפריד אותו מהשלטון. וזה מה שאנחנו נעשה בבחירות הקרובות. ואני מודיע לך שלקראת הבחירות, הציבור שרובו רוצה להחליף את נתניהו, יראה מי מסוגל לעשות את זה, מאחר שאנחנו היחידים שיכולים לעשות את זה. הרי כל השאר היו וניסו יותר מפעם אחת. חלקם אגב בכלל לא ניסו וגם היום לא מנסים. אנחנו היחידים עם המחויבות הזאת ועם היכולת לחבר את אותם חיבורים שיביאו להחלפתו של נתניהו. אז אם אנחנו מדברים על חיבורים, אומר יושב ראש יש עתיד ממש לפני זמן קצר בערוץ אחר, אני וגדעון סער הנדסנו את הקמת הממשלה, הסבר את האמירה הזאת של הפיד. את הפלת הממשלה. אנחנו בהחלט, בהצבעה שהייתה לפני חודש בכנסת, אני גאה בזה שהאנשים שלנו, אחרי ההחלטה שלי שהייתה שבוע קודם, מיכל שיר ושרן אסכל והאוזר בנדל, אנחנו איפלנו את הממשלה הכושלת של נתניהו, ואנחנו נקים אחרי הבחירות ממשלה טובה למען האזרחים במקומה. בהחלט אני שיתפתי פעולה באותו יום, גם עם לפיד וגם עם אחרים, מתוך מטרה לסיים את ימי הממשלה הזאת, שביזתה את האמון הרחב שניתן גם על ידי הציבור הרחב וגם על ידי הכנסת. הוא אומר לפיד יודעים, שיש אופציה לחבור אליך בהקמת הממשלה הבאה, כבר יש אילו סיכומים, מגעים, לא אתה עוסקים, לא פוסל את זה. אנחנו לא עוסקים בכלל היום במגעים, אין טעם לקיים מגעים בעניין הזה לפני שיש תוצאות לבחירות, לפני שאנחנו רואים ברור, מספרים. ברמה ברור. העקרונית, אנחנו מבינים שעל מנת להחליף את השלטון, שזה היעד שהצבנו לעצמנו, נצטרך לשתף פעולה גם עם אנשים וכוחות שיש בינינו לבינם פערים בהשקפת עולם. אבל אנחנו נדע איך לגשר על הפערים האלה למען המטרה שלנו. ואני רוצה להזכיר לך שגם מר נתניהו ישב עם לפיד, כאשר לפיד כיהן בממשלתו בתפקיד מאוד בכיר, תפקיד של שר אוצר. כרגע, כשנתניהו בלחץ, שכן תשתפו פעולה למרות הפערים האידיאולוגיים ביניכם. אני אומר, אני לא פוסל, יש בינינו פערים, אנחנו נפעל כדי לגשר על הפערים למען החלפת השלטון בממשלה שאני אקים, בממשלה בראשותך. בלי רוטציה? ואני חושב, יכול לבוא לפיד מעמדת הכוח שלו ולהגיד, רוטציה ואני ראשון, תקבל תנאי כזה?
כולם יודעים וכולם מבינים שלפיד לא יכול להחליף את השלטון. אני לא שולל אותו כאדם וכשותף, אבל הוא ניסה 5 פעמים. פעמיים הוא ניסה לבד. אחר כך הוא ניסה 3 פעמים מסגרת כחול לבן. הוא לא הצליח באף אחת מהן. אנחנו הצלחנו ואנחנו כבר היום מובילים, ואנחנו יותר גדולים מכל שאר המפלגות, למרות שהוקמנו רק לפני 5 שבועות. כי הציבור מזהה אצלנו גם את המחויבות להחלפת השלטון, וגם את היכולת להחלפת השלטון. יכול להיות שבסופו של דבר זה ייפול על עניינים של אגו? לא, כי גם בנט שהופך להיות לשון המוזניים, אני לא דיברתי על אגו שלך, יכול להיות שזה אגו של האחרים. יכול להיות שבנט עכשיו לשון המוזניים יבוא ויגיד לך, אוקיי, אתה רוצה חיבור? הנה, זה הכוח הפוליטי שלי, אתה מבקש אותו לעצמך, רוטציה, אני ראשון שוב את אותו סיפור. אני שואל את האם אתה שם את האגו שלך בצד, עם האחרים כרגע אין לי דרך לברר, אבל אני שואלת אותך. אני לא אנהל מסע ומתן קואליציוני כרגע, כי אין בזה טעם. כאשר מדברים על נושאים כאלה, אגו הוא בוודאי לא יכול להיות שיקול. אנחנו רואים מה קורה. את יודעת מה, אפילו ביחס לחברה הערבית, איזה חוסר מעצורים, איזה ציניות. אדם שמתנהל בצורה, תראי את הכשל הנורא בטיפול באלימות בחברה הערבית, שאנחנו רואים אותו גם בימים האחרונים, במשך 12 שנה ברציפות, לא אספו את הנשק הלא חוקי. התנגדו להצעת החוק שלי לעונשי מינימום על מחזיקי וסוחרי נשק בלתי חוקי. לא הכריזו מלחמה על ארגוני הפשע בחברה הערבית. עכשיו פתאום הגיעו הבחירות, פתאום גילו את הנושא הזה ופתאום גילו את החברה הערבית. הרי הדבר הזה מעיד על זה שמדובר באדם ללא גבולות וללא מעצורים, שכל דבר שהוא עושה הוא ציני לחלוטין וניתן לשפוט אותו רק במונחי האינטרס האישי שלו. מאחר שאני מאמין שאזרחי מדינת ישראל הם חכמים, הם נבונים, אני מעריך שיהיה שינוי וחילופי שלטון בבחירות. כן, אגב, אלקין אמר ברדיו קול ברמה, נדמה לי שגם הליכוד בראשות נתניהו יכול להיות שותף בממשלה שאתה תקים, שאתה תעמוד בראשה, אתה תומך בדברים שלו או שזה משהו הליכוד, ש... הליכוד יכול להיות שותף. אני חלילה לא פוסל את הליכוד. נתניהו איננו יכול לכהן כשר, מאחר שהוגש נגדו כתב אישום. הליכוד כן, בלי נתניהו בראשותו. לא, יש פסיקה. יש הלכה פסוקה. שאדם שהוגש נגדו כתב אישום, לא יכול לכהן כשר. לכן נתניהו אינו יכול לכהן כשר. אני לא אשנה, בניגוד לנתניהו, שום חוק, ולא אחוקק חוקים פרסונליים, בשביל להכשיר מישהו, או בשביל לשרת אינטרס אישי. הליכוד כתנועה פוליטית, בוודאי לא פסול, הוא שותף לגיטימי לממשלה בראשותי. חשוב שהבהרת את הדברים. כמה שאלות תוכן. שבוע דרמטי בוושינגטון, השבעה של נשיא חדש, ג'ו ביידן. אתה מתכוון להחזיר את ענייני הסיפוח לראש השולחן והיה ותעמוד בראשות ממשלת ישראל? ואם כן, איך תטפל בהתנגדות מצד הממשל האמריקאי? תראי מיכל, אני תמיד תמכתי ביד של החלת הריבונות, או יותר נכון החוק הישראלי, על ההתיישבות שלנו. ולא שיניתי את דעתי, עמדתי העקרונית בעינה. אני חושב שאזרחים ישראלים צריכים לחיות תחת חוק ישראלי, בוודאי לאחר שמפעל ההתיישבות שלנו כבר 53 שנה קיים, ויש שם היום 500,000 אזרחים. אז אתה מתכוון לקדם סיפוח? יחד עם זאת, ראש הממשלה נתניהו, במגעים שהיו לו עם הממשל בראשות הנשיא טראמפ, התחייב שהוא משאה את נושא הריבונות למשך 3 או 4 שנים, להערכתי 3 השנים הקרובות. זאת התחייבות של ראש ממשלת ישראל כלפי הממשל האמריקאי. אני כראש ממשלת ישראל אכבד התחייבויות שניתנו בשם ממשלת ישראל לממשל האמריקאי. זה הדבר שמקובל לעשות בחיים המדיניים, ובוודאי שגם אני אפעל באופן דומה. יחד עם זאת, בהשקפת העולם שלי, חשוב לחזק את ההתיישבות, צריך היום להסדיר את ההתיישבות הצעירה, צריך למנוע השתלטות של הפלסטינים על שטחי C, ובבוא היום גם להיאבק על החלת החוק הישראלי, על היישובים שלנו. גדעון סער, תודה רבה. תודה רבה, שבוע טוב. שבוע טוב.